הרעיון היה שלי שבאתי לכאן למתנס, נפגשתי עם ליאור מזור בכדי לקדם את נושא הברידג' במעלה אדומים, וביחד רקמנו תוכנית שהיום הגיעה לכדי אליפות מעלה אדומים בברידג' שנערכת כאן בקניון עופר של מעלה אדומים. מנסים לקדם את נושא הברידג' במעלה אדומים, אם אפשר יהיה להכניס את זה גם לבתי הספר, לחוגים, או משחק מאוד מעניין, מתוקם. התחרות היא תחרות פנימית במעלה אדומים, אליפות מעלה אדומים. יחולקו כאן גביעים, כמו שאתם רואים, למקומות ראשון, שני ושלישי. פוטנציאל קיים, וצריך לדעת לממש אותו, לעשות שיעורים, לעשות חוגים, וכמובן גם תחרויות, לפתוח כאן מועדון שיתחרו לפחות פעם, פעמיים בשבוע, וחוגים כמובן, ומקווה שתהיה הענות של תושבי מעלה אדומים לכפפה שזרקנו להם. אנו שמחים לקיים את אליפות השש בשווה הברידג' הראשונה של מעלה אדומים. אנשים נהנים פה, בני נוער לצד מבוגרים יותר, נהנים מאחר צהריים, מענה וכיף, כל אחד בתחומו. אנו מאוד שמחים לשתף פעולה עם כל מי שרוצה ורק להרים עוד ועוד מיזמים בעיר הזאת. בסוף התחרות הפעם אנחנו נעניק פרסים מיוחדים גם לקבוצה הזוכה, גם לשחקנית המצטיינת וגם לשחקן שצבר את הניקוד הגבוה ביותר. אנחנו מזמינים אתכם לבוא ולקחת חלק בשאר אירועי המתנס בקיץ הגדול הזה.